בסימן היום מזל יהיה מסכת סבכים דף מ"ב, אנחנו נתחיל בדף מ"א עמוד ב', באמצע העמוד בנקודותיים, לפיכך אם נתן כולם כתקנם. ובואו נסביר. אנחנו ראינו במשנה שבית שמאי אומרים שכל מה שניתן על מזבח החיצון שנתן במתנה אחת כיפר, בחטאת שתי מתנות, עלי בבית הלל מתנה אחת בין בחטאת ובין בשאר הקורבנות. מה שאין כן לגבי חטאות הפנימיות, שחטאות הפנימיות זה פר יום הכיפורים, שעיר יום הכיפורים, פר אלה דבר של ציבור, פר כהן משיח, שעיר נשיא, חמישה דברים בעצם, זה חטאות הפנימיים. אז כל מה שניתן למזבח הפנימי, אם חיסה אחד מן המתנות כאילו לכיפר, לכן, אם נתן כולם כתקנה ואחד של כל, לא, פסול ואין בו כרת. עד כאן זה מה שלמדנו במשנה. אז בעצם, שמה צריך את כולם לתת אותם כתקנה. עד כאן הכל בסדר? אומרת הגמרא, נתן, פיגל בקומץ ולא בלבונה, בלבונה ולא בקומץ. אי, סליחה, שכחתי להגיד עוד דבר אחד. עכשיו, אנחנו אמרנו במשנה, לפיכך, לגבי חטאות הפנימיות, אם נתן את כל המתנות, רק נתן אחד, את כולם כתקנן ואחד שלא כתקנן, אז מה הדין? אז אנחנו אמרנו פסול ואין בו כרת. זאת אומרת, אפילו אם עשיתי את הכל במחשבה אחרונה, ורק את ההזעה האחרונה עשיתי במחשבה של פיגול, אין בזה כרת. למה? הסביר הזה רש"י במשנה בדף ל"ו עמוד ב', שהוא סובר, אין מפגלים בחצי מטיר. זאת אומרת, אתה רוצה לעשות פיגול, אתה צריך לעשות פיגול על מטיר שלם, ולא על חצי מטיר. ומכיוון שאתה לא יכול לעשות... מה המטירים בכותרות? מה זה המטירים של קורבן? לא, המטירים של קורבן זה שחיטה, קבלה, הולכה וזריקה. אז לא כל הזריקה או כל ההולכה או כל... בדיוק, אז אתה צריך פיגול שכל המלאכה, שכל המטיר, יהיה בו פיגול. אז המשנה סוברת, אין מפגלים בחצי מטיר. אומרת הגמרא, נתן. פיגל בקומץ ולא בלבנה, בלבנה ולא בקומץ. רבי מאיר אומר, פיגול וחייבים עליו כרת, וחכמים אומרים, אין בו כרת, עד שיפגל בכל המטיר. ונחזור ונאמר, בעצם ככה, שם מדובר בגמרא במסכת מנחות. גמרא מנחות י"ד עמוד ב' אומרת ככה, מה הדין אם פיגל בקומץ ולא בלבונה, או בלבנה ולא בקומץ? המנחה, זה הולך ככה, קודם כל אתה מביא את המנחה, מקדש את הבקלי. ואחר כך אתה מתחיל לעשות את העבודות שבמנחה. אז דבר ראשון אתה עושה את הקמיצה, הקמיצה זה כנגד שחיטה. ובזה גם כן יש מחשבת פיגול בקמיצה הזאת. עכשיו אם אתה לוקח את הקמיצה הזאת ואתה שם את זה בתוך הכלי, זה כנגד קבלת הדם. אחר כך אתה מוליך את זה, זה כנגד הולכה. אחר כך אתה מקטיר את זה, זה כנגד זריקה. אבל בקמיצה, בקבלה בכלי ובהולכה, יש רק סולת ואין בזה לבונה. מתי יש לבונה? דווקא כשאתה מקטיר את זה על גבי המזבח. לגבי המנחות, אז אתה שם את זה את הלבונה. אבל לפני כן, אתה לא שם את הלבונה. אתה שם את הלבונה לפני ההקטרה. זה מה שאנחנו אומרים. אז עכשיו כאן אנחנו מדברים בהקטרה בלבד. מה הכוונה? בהקטרת המנחה יש לנו לכאורה שתי מטירים. יש לנו גם קומץ וגם לבונה. אז הולך ככה. אם הוא פיגל בקומץ ולא פיגל בלבונה. והכוונה היא כזאת. שאם הוא בקומץ, הוא אמר, משבת פיגול, הוא רצה לשים את הקומץ חוץ לזמנו. נכון? אבל בלבונה שתק ולא אמר שום דבר. או בלבונה ולא בקומץ. אז הוא פיגל בלבונה ולא בקומץ. אז במקרה כזה רבי מאיר אומר, רבי מאיר אומר פיגול וחייבים עליו כרת. אני בדי רבי מאיר יש כאן פיגול וחייבים עליו כרת? סליחה, הוא רק פיגל בחצי מטיר, כי הקומץ והלבונה שתיהם זה מטיר אחד, נכון? כי שתיהם צריכים להקטיר על גבי המזבח. אז זה ברור לנו שאם אחד מכל, אם הוא פיגל בקמיצה עצמה ובקבלה ובהולכה, רק בסולת עצמו, זה ודאי, זה המטיר השלם באותו זמן. אבל אם בזמן שיש לך גם את הקומץ וגם את הלבונה, פיגל בקומץ ולא בלבונה, או בלבונה ולא בקומץ, בדשתת רבי מאיר, זה נקרא פיגול. משמע מכאן שהוא סובר, שמפגלים בחצי מטיר כנגד המשנה שלנו. ככה משמע מלמעלה. אומרת הגמרא, אבל אליבא דרבנן, חכמים אומרים, אין בו כרת עד שיפגל בכל מטיר. דהיינו, אליבא דחכמים, אין מפגלים בחצי מטיר, ולכן אין בו כרת, גם אם פיגל בקומץ ולא בלבנה, או בלבנה ולא בקומץ, אין בזה כרת. זה צריך לפגל גם בקמץ וגם בלבנה. מה? מהתשובה של חכמים, לא מוכרח שככה רבי אומר? כן, בוא... אנחנו נראה עכשיו מחלוקת, מה דעת? הבנתי, ראיתי שאני אומר, מעצם התשובה של החכמים... אז בוא נראה את הגמרא, בוא נראה את הגמרא. זה לא, אתה מקדים את המאוחר. אומרת הגמרא, בוא נראה. אמר רבי שמעון, אז לכאורה, פשט הפשוט הוא, שרבי מאיר סובר שמפלגים בחצי מטיר, ואליבא דרבנן אין מפלגים בחצי מטיר. אומרת הגמרא, אמר רבי מאיר, זאת אומרת, אמר רבי שמעון מלקיש, לא תמתא אמר דרבי מאיר דקסבר מפלגים בחצי מטיר. אל תגיד לי שטעם שרבי מאיר, מכיוון שהוא סובר שמפלגים בחצי מטיר, אלא הכה במעסקינן כגון שנתן את הקומץ במחשבה והלבונה בשתיקה. זאת אומרת, כאן מדובר
שהוא נתן את הקומץ במחשבה, ומה הכוונה במחשבה מסבירה זה רש"י? כל מחשבה של קודשים זה הכוונה שמוצאים מהפה. מחלוקת ראשונה מאוד מפורסמת, האם אנחנו רואים מה זה מחשבת, צריך לפגל את זה בדיבור עצמו, אני בדשתת רש"י. זה רש"י לשיטתו. אז כשהוא נתן את הקומץ, נתן את זה במחשבה ראשונה, הכוונה במחשבת פיגול. ואחר כך נתן את הלבנה בשתיקה. סבר, כל העושה על דעת ראשונה הוא עושה. אומרת הגמרא ככה, בעצם אני אגיד לך, רבי מאיר סובר שאין מפגלים בחצי מתיר. איי, מה קרה כאן שהוא נתן את הקומץ במחשבת פיגול ואת הלבונה לא נתן במחשבת פיגול? הרי זה חצי מתיר, אומר לו, זה מתיר שלם, למה? כי הוא נתן את הקומץ במחשבת פיגול. עכשיו, אחרי שהוא שתק ונתן את הלבונה, זה גם נחשב מחשבת פיגול. למה? שכל מי שנותן, נותן את זה על דעת הראשונה. ומכיוון שהוא התחיל במחשבת פיגול, הסימן שאת כל ההקטרה הוא רוצה לעשות במחשבת פיגול. אבל מה יוצא לנו על איבד שיטת רבי מאיר? יוצא לנו שאם הוא היה קודם כל נותן את הקומץ לא במחשבת פיגול, בשתיקה, ואחר כך את הלבונה במחשבת פיגול, אז כאן אין את דעת, מה זה דעת ראשונה? בשתיקה. דעת ראשונה בשתיקה זה הכוונה, זה כשר. אם כן, במקרה כזה, על איבד רבי מאיר זה לא היה מפגל, כי אין מפגלים בחצי מתיר. אז בעצם רבי מאיר גם כן מודה לרבנן שאין מפגלים בחצי מתיר. הוא מודה לרבנן שהם מפגלים בחצי מתיר. רק מה? זה לא נקרא חצי מתיר. כי עלי בדשתת רבי מאיר, אם בן אדם התחיל את המלאכה, את העבודה בפיגול, והמשיך את זה הלאה בשתיקה, השתיקה זה כאילו שתיקה כהודעה כזאת. זה השתיקה באה ללמד אותנו שהעושה על דעת ראשונה הוא עושה. ואז אני ממשיך הלאה את משבת הפיגול. אז עלי בדרבי מאיר, אז הוא סבר שכל מי שעושה בשתיקה על דעת ראשונה הוא עושה. אני בדרבנן, לא עושה על דעת ראשונה, ולכן שתיהם סוברים שהם מפגלים בחצי מתיר. אומרת הגמרא ממאי, מי אמר לך שעלי בדרבי מאיר הוא סבר שהעושה על דעת ראשונה הוא עושה? אומרת הגמרא, מי דקטני? מזה שראינו במשנתנו. כתוב, לפיכם נתן את כולם כתקנן ואחד כלשהו כתקנן, פסוק. מה אנחנו אמרנו לגבי חטאות הפנימיות? אם נתן את כל הדמים של חטאות הפנימיות כתקנן. ואת האחרון נתן שלא כתקנן, אז זה פסול ואין בו קורת. תדקדק בזה ותאמר, האחד שלא כתקנה וכולם כתקנה, פיגול. זאת אומרת, בוא נבין, למה המשנה הביאה לנו רק מקרה, לפיכך אם נתן את כולם כתקנן, ואת האחרון שלא כתקנן, פסול ואין בו קורת. למה הוא לא אומר, לפיכך אם נתן אחד מהם שלא כתקנן, לא שנה בהתחלה, לא משנה בהתחלה, לא משנה בסוף. אלא ודאי, מה הוא סובר? הוא סובר ככה. שאם הוא נתן את כולם כתקנן, ואת האחרון שלו כתקנן, אז זה פסול ואין בו קראת. אבל אם הוא נתן את הראשון כתקנו, ואת כל השאר בשתיקה, אז במקרה כזה זה יש בזה קראת. ככה משמע, נכון? כי יש הבדל בין אם התחלת במחשבת פיגול, או בין אם גמרת במחשבת פיגול. ולכן, המשנה שלנו שדיברה שגמרת במחשבת פיגול, לכן אין בזה קראת. למה? כי הם מפגלים בחצי מתיר. אבל אם התחלת לעשות את במחשבת פיגול ושתקת, אז במקרה כזה זה לא נקרא, אז כל העושה על דעת ראשונה הוא עושה, מי שעושה בשתיקה, וזה ההמשך של הגמרא. אז בעצם חייבים להגיד, זה הולך עלי בדרמת, כמו שהגמרא תסביר את זה עכשיו. אומרת הגמרא, מי דקטני? ראינו במשנה שלנו, לפיכך אם נתן כולם כתקנה ואחד שלא כתקנה פסול ואין בו קורת. משמע מכאן, האחד שלא כתקנה וכולם כתקנן. משמע מכאן שאם הראשון היה במחשבת פיגול וכולם לא מחשבת פיגול בשתיקה, אז פיגול? מני, כמו מי זה הולך? איך הוא רוצה להעמיד בשתק כמו לא להלוכה? חכה, מני. אומרת הגמרא מני, לא התחלנו עדיין לקרוא את הערב. אילם הרבנן, אם תרצה להגיד לי, זה הולך עליו דרבנן שחולקים על רבי מאיר. שרבנן שחולקים על רבי מאיר סוברים שאין מפגלים בחצי מתיר, העם הרבנן אין מפגלים בחצי מתיר. אז אי אפשר להגיד שבשנתנו הולכת עליו דרבנן. למה? כי עליו דשיטת רבנן לא משנה אם מחשבת פיגול בתחילה, כמו מחשבת פיגול בסוף. תמיד זה לא נהיה פיגול עם כל ההמשך של העבודה, זה בשתיקה. למה? כי אין מפגלים בחצי מתיר. אומרת הגמרא, אלא רבי מאיר, אלא חייבים להגיד, זה הולך עלי בדרב מאיר, וככה. ואי תעמד רב מאיר משום מפגלים בחצי מתיר, ואם תרצה להגיד לי שתעמו שרב מאיר זה בגלל שמפגלים בחצי מתיר, אפילו כדי בעינה מילון. אומרת הגמרא, אפילו כדי תעני נמי, אם אתה אומר שמפגלים בחצי מתיר, אז גם אם נתן את הכל כתקנם, בשתיקה, ואת הסוף אמר במחשבת פיגול, אז במקרה כזה, זה פיגול וחייב להכרת, לא כמו המשנה שלנו. אומרת הגמרא, למה משום דקסבר כל העושה על דעת ראשונה הוא עושה? אלא מכאן יש לנו ראיה מפורשת שמשנתנו צריכה להיות על איבד רבי מאיר, ורבי מאיר סובר, כל העושה על דעת ראשונה הוא עושה. ונחזור ונאמר עוד הפעם, במשנה שלנו אנחנו אמרנו ככה, שאם הוא עשה בשתיקה ובסוף עשה מחשבת פיגול, זה פסול ואין בו קראת. דקדק מזה ותאמר שאם הוא עשה את ההתחלה במחשבת, את תחילת ההזעות במחשבת פיגול ואת כל השאר במחשבת פסול, אז במקרה כזה, זה דקדק מזה, זה פיגול.
אז עכשיו, אליבא דרבנן אי אפשר להסביר את זה, כי אליבא דרבנן לא משנה מה ההתחלה, מה בסוף, תמיד זה פיגול. אומרת, תמיד זה פסול, תמיד זה לא פיגול, כי אין מפנים בחצי מטר. מה אתה רוצה להגיד, אליבא דרבי מאיר? אליבא דרבי מאיר, מה אתה... אם תרצה להגיד שהוא סובר מפגלים בחצי מטר, אז גם אם עשיתי את הכל בשתיקה, ורק את ההזעה האחרונה בפיגול, אז מפגלים בחצי מטר, למה זה פסול ואין בו קראת? אלא ודאי שזה מדובר, הוא סובר שאין מפגלים בחצי מטר, ולכן, אם היה לנו המשפט האחרון, אם היה לנו האחרון היה שלא כתקנו, אז זה אין מפגלים בחצי מטיר. אבל אם הראשון היה במחשבת פיגול, אז במקרה כזה אנחנו אומרים שגם אין מפגלים בחצי מטיר, אבל אנחנו אומרים שכל העושה, הדעת ראשונה עושה. אז אני בדי רבי שמעון בן לקיש, רבי מאיר סבר שאין מפגלים בחצי מטיר. בסדר? וכל העושה, הדעת ראשונה עושה. אומרת הגמרא, אמר, יש בעיה? שואל, איך רוצה להתקמור אמר? מה הבעיה? נכון שאני מסתדר ככה, אבל אתה לא יודע שסתם אמר? לא הבנתי מה אתה רוצה. כמו בזנבן אומרת את זה, מסתכל את הרעשי הראשון מסכת מגילה. כמו סתימתאה, רבי עקיבא סתימתאה. אומרת הגמרא, אמר רב שמואל בר יצחק, לא עולם רבנני. אומר רב שמואל בר יצחק, נראה לי ששורש נשמתך יותר טוב כמו רב שמואל בר יצחק, עכשיו, בגלל שאתה רוצה להגיד שאומר עלי בדי רבנן. אומרת הגמרא, אמר רב שמואל בר יצחק, אומר, לעולם רבנני. אומרת הגמרא, באמת זה הולך עלי בדי רבנן, שרבנן סוברים שאין מפגלים בחצי מטיר. ועלי בדי רב מאיר, רב מאיר סובר, כן מפגלים בחצי מטיר. חולק עליו. אין, זאת אומרת, אל תביא לי ראייה מהמשנה שלנו בעצם, הוא דוחה אותו. אומרת הגמרא, מדקתני, לפי חכם נתן כולם כתקנן. ואחד, סליחה, ומה היא כתקנן? כתקנן לפיגול. מה הכוונה כתקנן? זה בדיוק ההפך מה שהבנו. שאנחנו אמרנו, כשהוא נתן את כולם כתקנן, זה הולך הכוונה במחשבת פיגול, ולכן זה הולך על איבדי רבנן. אז בעצם משנתנו שהמשנה שלנו אמרה לפיכך אם נתן את כולם כתקנן, הכוונה היא שנתן הכוונה, תקנה הכוונה למחשבת פיגול. ולכן אם היה תחילה במחשבת פיגול ובסוף בשתיקה, על איבדי רבנן לא אומרים על דעת ראשונה הוא עושה. אבל על איבדי רבי מאיר זה היה פיגול באמת. אז משנתנו הולכת על איבדי רבנן, שרבנן באו והוכיר ואמרו לנו שלא, בן אדם לא עושה את זה על דעת הראשונה. שואלת הגמרא, אתה רוצה להגיד לי שתקנן זה מחשבת פיגול? למה דקטני לפיכך אם נתן כולם כתקנן ואחד שלא כתקנן פסול ואין בו קראת? הרי בוא נסתכל על כל המשפט. במשפט כתוב לי, אם נתן את כולם כתקנן, מה אתה רוצה להגיד לי? כתקנן הכוונה? מחשבת פיגול, נכון? זה כאילו פיגול מתוקן, זה פיגול, גרועת כושר פיגול. ואחד שלא כתקנו, מה הכוונה? ואחד שלא כתקנו, הכוונה היא? הכוונה, מה אתה רוצה להגיד לי? שלא כתקנו, הכוונה היא? שזה מחשב הקשרה? אז למה אתה קורא לזה שלא כתקנו? תגיד בשתיקה. פסול ואין בו קראת, מכלל דה תקנם להכשרו. אם אתה אומר, אם אתה אומר שאתה לא יכול להגיד שלא כתקנו על שתיקה או על מחשבת, על מחשבה קשרה. תקנה אני יכול להגיד, אתה רוצה להגיד תקנה, זה הכוונה כתקנה, הכוונה היא או כתקנה כמו שצריך, או כתקנה כמו מחשבת פיגול כמו שצריך. אבל את המילה שלא כתקנה, אתה לא יכול להגיד את זה על מחשבה קשרה. מקסימום תגיד לי שבשתיקה. אומרת הגמרא, אז מה אנחנו מכאן שדה תקנה להכשרו דעת? אומרת הגמרא, אז אם כן, באיזה מקרה כזה אנחנו אומרים, אז איך תסביר את המשנה אם תרצה להגיד לי שגם אני בדשתת רבי מאיר שהוא סובר שמפגלים בחצי מטיר? אמר רבה, מהי שלא כתקנה חוץ למקומו? הכוונה היא כזאת, מדובר כאן שאת הראשון נתן כתקנה הכוונה מחשבת פיגול, דהיינו מחשבת פיגול גלת כושר מושלמת, ואת השני הוא נתן שלא כתקנה. מה הכוונה שלא כתקנה? הכוונה מחשבת חוץ למקומו. ולכן, מכיוון שהראשון היה במחשבת פיגול והשני היה במחשבת פסול, אז בזה אין בזה קראת. עכשיו, למה היה צריך להגיד, אומרת הגמרא ככה, רבי אשי אמר שלא לשמו. אומרת הגמרא, רבי אשי אמר שלא לשמו. הכוונה היא כזאת, שתיהם לא חולקים. זה בעצם, מה זה כתקנה? הכוונה מחשבת פיגול. מה זה המחשבה האחרונה שלא כתקנה? עכשיו אני מנסה בפסול. דיינו, אם היה הכל מחשבת פיגול, אז במקרה כזה, ודאי שאנחנו מזהה הפיגול. אבל אם היה תחילתו במחשבת פיגול וסופו במחשבת פסול, במקרה כזה פסול ואין בו קראת. שאלת הגמרא, מה אתה רוצה? מכלל דחילו עביד לחוץ למקומו ושלא לשמו מחייב? אומרת הגמרא, רגע, רגע, אתה רוצה להגיד, זה הולך עלי בדי רבנן? אז אתה אומר, עלי בדי רבנן, מתי אין בו קראת דווקא אם הוא עשה את הראשונה כתקנה במחשבת פיגול ותחסוף במחשבת פסול, רק אז אין קראת. אבל אם הוא עשה את הראשון במחשבת פיגול ואת השני בשתיקה, בזה יש קראת? הרי רבנן חלקו על דבר כזה. רבנן בפירוש אמרו שדבר כזה שהם מפגלים בחצי מטיר. אומרת הגמרא, עיד את תנא רישא פיגול וחייב אליו קראת, תנא מסייפא פסול ואין בו קראת. אומר לו, באמת, לא משנה אם אתה היית, אם אתה, שהתחלת מחשבת פיגול, לא משנה אם הסוף היה בשתיקה או במחשבת פסול, תמיד זה פסול ואין בו קראת.
אז אם כן, אתה עושה חידוש יותר גדול, שהראשון היה, שהאחרון היה בשתיקה, וכל שכן אם עכשיו בסול, שאין בזה קראת, אומר נכון, אבל מכיוון שברי שאנחנו אמרנו, פיגול וחייבים לה קראת, לבסה ודיברנו על מה? מכיוון שברי שאנחנו דיברנו בפסול וחייב קראת, ואותו דבר אם נתן בשתיקה, גם לא פיגל. אם כן, למה הוא אמר שלא כתגנה? מכיוון שברי שם בחיצוניות, שאנחנו אמרנו, נתן את הראשונה חוץ לזמנה ואת השנייה חוץ למקומה, פיגול וחייבים לה קראת, ודווקא הוא נקעת חוץ למקומו, להגיד לנו שהוא לא הגיע מחשב חוץ למקומו את השנייה, ומפקיע את זה מהראשונה. אומרת, במקרה כזה, אנחנו אמרנו לכן, מכיוון שברי שבחטאות החיצוניות, אנחנו אמרנו, פיגול וחייבים לקראת פסול, גם כאן אותו דיברנו על מחשבת פיגול ומחשבת פסול, גם בסיפה, לגבי חטאות הפנימיות, דיברנו על מחשבת פיגול ודיברנו על מחשבת פסול. למה אתה יכול להבין שיהיה חייב במחשבת... דקדק, דווקא מתי אני אומר לך שלא, מה מבטל את הפיגול, דווקא מחשבת פסול, אבל אם היה שתיקה, זה לא מבטל את הפיגול, תחשוב לבד. אז אגב רישה, אמרנו את הסיפה, אומרת הגמרא מיטיבי. בוא נראה את הקושיה שלנו. אומרת הגמרא, במה דברים אמורים בדמים הניתנים על מזבח החיצון? אבל בדמים הניתנים על מזבח הפנימי, כגון 43 של יום הכיפורים, ו-11 של פר כהן משיח, ו-11 של פר אלם דבר של ציבור, פיגל בן בראשונה ובן בשנייה ובן בשלישית, רבי מאיר אומר, פיגול וחייבים עליו כרת, וחכמים אומרים, אין בו כרת עד שיפגל בכל המתיר. אנחנו בעצם רוצים להקשות כאן, אליבא דרבי שמעון בן לקיש, שצובר, אליבא דשיטת רבי מאיר שאין מפגלים בחצי מתיר. ומכאן אנחנו רוצים להביא ראיה שיש מפגלים בחצי מתיר. ונסביר. אנחנו מדבר שמה, מתי אנחנו אומרים, שהברייתא כאן אומר, מתי אנחנו אומרים, שאם מתנה אחת פיגל, כמו שאנחנו אמרנו בתחילת המשנה שלנו, שמתנה אחת גרומת לפיגול, זה דווקא בדמים הניתנים על מזבח החיצון. הכוונה בדמים החיצונים שמתנה אחת מתרת ומפגלת בהם. אבל בדמים הניתנים על מזבח הפנימי, כגון 43 של יום הכיפורים, במקרה כזה או תחילה או אמצע או סוף זה פיגול. ובואו נסביר את זה, מה הכוונה? מה זה דמים הניתנים על מזבח הפנימי? כגון 43 של יום הכיפורים. הרי אנחנו יודעים שבגבי יום הכיפורים, הכהן הגדול הוא מקריב פר ושעיר. אז עכשיו ככה, הוא לוקח את הפר, מזה עליו, 7 פעמים, איך מגיע ל-43? צריך את זה גם לדף באמת עמוד ב'. איך אנחנו הולכים? 8 פעמים, זה 1 למעלה ו-7 למטה. 8 פעמים בתוך קודש הקודשים בין הבדים של הפר, ו-8 פעמים של השעיר. כמה זה 8 ועוד 8? 16. סך הכל כל העבודות 43. חכה, 43, 43, 47 ו-48. נראה לי כמה בעזרת השם, מחלוקת. אבל אנחנו עכשיו הולכים עלי בדמי אדם שאומר 43 לכאורה. אז עכשיו בוא נראה. הבן אדם הזה, דבר ראשון, 7-8 פעמים הוא מזה את דם הפעם בתוך קודש הקודשים, ו-8 פעמים את דם השעיר, זה ביחד ל-16. אחר כך עוד הפעם, 16, 8 מדם הפעם, 8 מדם השעיר, הוא עושה את זה בחוץ על הפרוכת, על הפרוכת, אז כמה זה 16 ועוד 16? 32, עוד 4 במזבח הקטורת, 36, ועוד 7 על טהרו של מזבח, 43. טהרו זה המרכז אמרנו? טהרו של מזבח שהוא מנקה את זה, כאילו הוא מפנה את זה, מרכז של המזבח, כן, הטהרו של מזבח. אז בעצם כמה יש לנו כאן? 43. אז אומר, אז בעצם כמה? יש לנו סדרה. 4, סליחה, טעיתי. לא טעיתי, אבל לא הזכרתי את הכל. הרי הוא עושה קודם כל דם הפר, דם השעיר זה 16. דם הפר, דם השעיר, לפרוכת 16. ואז, כשמגיע למזבח הקטורת, הוא מערה את הדם בדם, מערבב אותם, ואז הוא נותן 4 ו-7. למה? שאם הוא היה מערה 4 ו-4 ו-7 ו-7, אז אתה היית מגיע ל-60. אז הוא מערה, הוא מערבב אותם ביחד. עושה אותם דם אחד. אומרת הגמרא, אז אנחנו אמרנו, לגבי דמים הניתנים על מזבח הפנימי, כגון 43 של יום הכיפורים, ו-11 של פר כהן משיח, ו-11 של פר אלם דבר של ציבור, כל הדברים האלה, פיגל בין בראשונה ובין בשנייה ובין בשלישית. אם הוא פיגל בסדרה הראשונה, יש כאן לנו 4 סדרות. סדרה הראשונה יש לנו בפנים, סדרה הראשונה יש לנו בחוץ, וסדרה שלישית יש לנו על גבי המזבח. אגב, יש לנו 4 סדרות. יש לנו בפנים, בחוץ, בקרנות המזבח, ו-7 פעמים שמזה על טהרו של המזבח. זה 4 סדרות יש לנו. אומרת הגמרא, אז אם הוא...
באחד מהם פיגל, הכוונה בסדרה הראשונה, בסדרה השנייה, בסדרה השלישית, אז אנחנו רואים זה פיגל. עכשיו בעצם מה אנחנו רואים? זה נמצא כל ההזעות של הדמים של חטאות הפנימיות, כולם זה חאור הזה מתיר אחד, נכון? אז עכשיו, עלי בדי רבי מאיר, לא משנה אם פיגלת בהתחלה, לא משנה אם פיגלת בשנייה, או בשלישית, רבי מאיר אומר, פיגול בחייב במלאב קראת. אז כבר אנחנו רואים מכאן, אני לא אמשיך, זאת אומרת, זה אני רואה את זה בהמשך של הגמרא, כבר רואים מכאן שעלי בדי רבי מאיר דלא קרש לקיש, אלא כרב שמואל בר יצחק. למה? מכיוון שאתה רואה שאם עלי בדי רבי מאיר, הוא אומר, אין מפגלים בחצי מתיר, אז אם פיגל בשנייה, אז, והראשונה זה חצי מתיר, זאת אומרת, הראשונה זה בסדר, אז למה זה נקרא פיגול? כי הרי עלי בדרש לקיש הוא סובר שאין מפגלים בחצי מתיר, רק מה? רק מכיוון שאם הוא התחיל בפיגול אז הכל נהיה פיגול, אבל אם הוא לא התחיל בפיגול אז לא הכל נהיה פיגול. אז צריך להיות, אם היה מפגל בשנייה או בשלישית אז היה פסול ואין בו קרת. אומרת הגמרא, ובכל אופן אתה אומר שפיגול ופיגול וחייב מלאב קרת, עלי בדי רבי מאיר. וחכמים אומרים אין בו קרת עד שיפגל בכל המתיר, הכוונה שכולם ביחד. תני, מי הפיגל בין בראשונה, בין בשנייה ובין בשלישית הוא פליג? אנחנו רואים שאפילו בשנייה ובשלישית בכל אופן חולק. כן, משמע מכאן שרבי מאיר סובר שמפגלים בחצי מתיר וקושע על ריש לקיש. אמר רבי יצחק, זה לא שברבים, באמת הוא יתרץ עלי בדשתת ריש לקיש. אחר במעסקינם, גון שפיגל בשחיטה דחד מתירו. אומר רבי יצחק ברבים, ככה זה הולך. מה הכוונה פיגל בשחיטה? מה שרבי מאיר אומר פיגל בשנייה, הכוונה היא כזאת. באמת רבי מאיר סובר שאין מפגלים בחצי מתיר. אבל מה קרה? הוא התחיל, עשה סדרה ראשונה של זרקת אדם. ואז נשפך אדם, נשפך אדם צריך לשחוט עוד פעם, עוד קורבן, עוד בהמה. בשחיטה הזאת הוא פיגל, ובשחיטה הזאת שהוא פיגל, זה נקרא מתיר אחד שלם. שואלת הגמרא, יחי, מה הייתה עמדי רבנן? אם אתה רוצה להגיד לי שהוא פיגל בשחיטה, שבין נתינת דם הראשונה לנתינת דם השנייה, אז מה הטעם של חכמים? זה פיגול גמור בשחיטה השנים. בשחיטה, אמנם זה שחיטה שבאמצע העבודות. זאת אומרת, שנשפך לו אדם, אז הוא צריך עוד פעם לעשות את השחיטה. אומרת הגמרא, מה הייתה עמדי רבנן? אמר רבא, מה הם חכמים רבי אליעזר? רבנן האלה זה לא סתם רבנן, זה הולך עלי בדי רב לזר. מה הגמרא אומרת? בתנען, ראינו משנה שאומרת במנחות דף י"ב, ולכמה נראה את זה בדף פט עמוד א', הקומץ והלבונה והקטורת ומנחת כהנים ומנחת כהן משיח ומנחת נסכים שהקריב מאחת מהם כזית בחוץ חייב, ורב לזר פותר. אז לפני שאני מסביר משהו, הנה אתה רואה שאם הוא הקריב כזית בחוץ, עלי בדי רב לזר פטור. למה? שאפילו חלק מהמתיר לא מועיל שום דבר, אתה צריך להקריב את הכל. ואם כן, אב מכיוון שלא נחשב לחיוב עד שהוא גמר את העבודה בחוץ, אותו דבר, אף על פי שהוא שחט, ששחיטה זה עבודה שלמה, מכיוון שהשחיטה הזאת זה לא גמר עבודה, זה באמצע העבודות של זריקת אדם, אז אנחנו אומרים שזה לא, שאין, כמו שאין בזה שכזה מעלה בחוץ, אותו דבר אין בזה, זה לא נחשב פיגול בפני עצמו, כי זה לא גמר עבודה. ונסביר. אומרת הגמרא, ראינו במשנה הקומץ והלבונה. הקומץ זה הכוונה, הקומץ, הקמיצה שבן אדם לוקח מהמנחה, והלבונה זה הבן אדם ששם את זה ומקטיר את זה קטורת, והקטורת גם לגבי קטורת, ומנחת כהנים, מנחת כהן משיח. מנחת כהנים זה מנחה שכהנים מביאים את זה בזמן שהם מחנכים אותם, חנוכת כהנים, פעם ראשונה שכל כהן נהיה כהן, הוא מביא מנחת כהן. ומנחת כהן משיח, מנחת כהן משיח זה מה שכהן מביא פעם בחיים שלו, כהן משיח מביא את זה כל יום ויום. אוקיי? ומנחת נסכים, מנחת נסכים זה הכוונה, מנחה שאתה מביא ביחד עם נסכים, זה הכוונה עם, עם היין. אם יקריב אחד מהם כזית בחוץ חייב, אם יקריב אחד מהם כזית בחוץ חייב, אפילו אם יקרבת את הכל על גבי המזבח, ורק כזית בחוץ, אתה תהיה חייב. זה תנקה מורד. רבי אליעזר פותר, והכוונה היא כזאת. עלי בדי רב אליעזר, רב אליעזר פותר, והכוונה היא כזאת. עלי בדי שיטת רב אליעזר, זה ברור לנו שאם נשאר לך הכזית האחרונה והוצאת את זה החוץ, גם רב אליעזר מודה שזה חייב, שהוא מעלה בחוץ. כאן מדובר שעדיין נשאר לך עוד הרבה. אז זאת אומרת, צריך עלי בדי רב אליעזר שיהיה לך גמר עבודה. ואם לא היה לך גמר עבודה, אז הוצאת כזית החוצה, במקרה כזה, אתה תהיה פטור. אותו דבר, אף על פי ששחיטה זה נקרא עבודה שלמה, מכיוון שזה לא העבודה נגמרת בסעיר הזה לבד. למה? שהוא רק בא להשלים את הדם שנשפך מהסעיר הקודם. ואם כן, זה עבודה אחת שנעשית בשתיים ושלוש שחיטות, אז השחיטה לא חשוב לפיגול. כי הכל נחשב יחידה אחת, כמו שלגבי לעלות כזית בחוץ, גם רב לזר מודה שמעלים כזית בחוץ, אם זה הכזית האחרונה שנשאר בקורבן, גם הוא מודה שהכזית הזאת באמת הוא מחייב את הבן אדם בתור מעלה בחוץ. אבל כאן אני מדבר, אבל אם יש לך כזית שעדיין נשאר חלק שלא נגמרה העבודה,
אז במקרה כזה אין דבר כזה מעלה בחוץ. אותו דבר גם כן כאן. שחיטה, נכון, זה עבודה בפני עצמה. אבל אם יש לך שחיטה באמצע הזאת הדמים, שמת לך, נשפך לך הדם של הסעיר, ואתה שוחט עוד צעיר אחד כדי להמשיך הלאה את העבודה, אז השחיטה הזאת זה לא עבודה בפני עצמה. זה חלק מההזעה של הדם. אומרת הגמרא, אז אם כן, אתה רואה לי מכאן, שאליבא דשיטת רבי מאיר, רבי מאיר סובר שהוא פיגל בשחיטה כי זה מעשה במעשה בפני עצמו, אף על פי שזה באמצע. אליבא דרב אלעזר לא, מכיוון שזה לא מעשה, שזה גמר עבודה, אז בזה, אין בזה פיגול. שאלת הגמרא, ואמר רבא מיד, ומודה רב אלעזר בדמים דתנן, רב אלעזר ורב שמעון אומרים, ממקום שפסק, משם הוא מתחיל. אומרת הגמרא, מחילה מכבוד הרב בדמים, רב אלעזר, נכון שרב אלעזר חולק לגבי שאם אני הלכתי והקטרתי כזית בחוץ ממנחת כהן, מכל המנחות, ודאי שאנחנו רואים שרב אלעזר אומר, זה לא גמר עבודה. אבל לגבי דמים, הוא סובר שכל אחד זה עבודה בפני עצמה. למה? כי דתנן, וזה ראינו את זה מסכת יומד אף סמך עמוד א', שהמשנה שלו אומרת, רב אלעזר ורב שמעון אומרים, ממקום שפסק, משם הוא מתחיל. הכוונה היא כזאת. הוא גמר את הסדרה של השבע מתנות בפנים של הסעיר. ועכשיו נשאר לו שבע בחוץ, ועוד ארבע, ועוד נשאר לו עוד שבע בחוץ של הסעיר. נכון? מצוין. עכשיו נשפך לו אדם, הוא לא שוחט סעיר חדש ומתחיל את כל, הוא שוחט סעיר חדש, אבל הוא לא מתחיל את כל העבודה מההתחלה, אלא מאיפה שפסק שם הוא מתחיל. אז אתה רואה שלגבי דמים, כל סדרה שגמרת, איפה שאתה עצרת, שם אתה יכול להמשיך את זה הלאה. אז אתה רואה, זה לא כמו, לא צריך שיהיה, לא כמו לגבי מנחות שצריך להיות מה עבודה. אם כן, שם אנחנו רואים, במקום שפסק שם מתחיל, מכאן ראיה, שרב לזר, שמודה רב לזר, בדמים, שלא צריך להיות גמר עבודה. ואם כן, כי כל חלק וחלק זה עבודה בבני עצמה, והראיה, שמתחילים משם. אז אם כן, אז גם אני מדי רב לזר, ברגע שנשפך לך אדם ושחט הסעיר חדש, הסעיר הזה, אתה מתחיל משם, אז כבר, זה לא צריך לגמר עבודה בשביל לפגל את זה. אז גם אני מדי רב לזר יכול להתפגל. אם כן, אז אתה לא יכול להגיד שאני מדי רב מאיר מדובר כאן, שנשפך אדם ושחט באמצע. ואז לפי רב מאיר זה פיגול, ואז לי בדי רב לזר זה לא פיגול, כי גם לי בדי רב לזר זה פיגול, כי בדמים הוא מחלק בין דבר לדבר, ולא צריך להגמר עבודה. אומרת הגמרא, אלא אמר רבא, אומר רבא, לעולם מדובר שהוא פיגל בעזות, לא מדובר ששחט קורבן באמצע ושום דבר. עכשיו, מה הכוונה פיגול שני שלישית? אנחנו עכשיו עדיין, הבאנו קושה, יש לנו קושה על ריש לקיש, שאנחנו, אני בדרך לקיש סובר שאין מפגלים בחצי מטיר. אז לפי ריש לקיש, אליבא דשיטת רב מאיר, אם הזעה שנייה הייתה מחשבת פיגול, אז זה לא צריך להיות פיגול וחייב אליו כרת. למה? כי זה רק חצי מטיר. רק לגבי הראשונה, כי אז אנחנו אומרים במקרה כזה שכל מי ששותק, אז לדעת ראשונה הוא עושה. אבל לגבי השנייה והשלישית, למה זה פיגול אליבא דרבי מאיר, לפי שיטת ריש לקיש? אומרת הגמרא, כגון שפיגל בראשונה, ושתק בשנייה, וחזר ופגל בשלישית. הכוונה היא כזאת, מדובר כאן, מה שאנחנו אמרנו בראשונה או בשנייה או בשלישית, הוא פיגל בראשונה. הכוונה, הוא איזה את אדם מחשבת פיגול בראשונה. ואחר כך הוא איזה את אדם בשתיקה בשנייה. ואחר כך הוא איזה את אדם פעם שלישית, בסדרה שלישית, ופיגל את זה במחשבה שלישית. אומרת הגמרא, במקרה כזה, אז עכשיו ככה, הוא בא לחדש לנו שזה נקרא פיגול. דיינו, באמת, אני בדרש לקיש, אין מפגלים בחצי מטיר. אבל במקרה כזה שהוא עשה פיגול, שתק, ועוד פעם פיגול זה מצטרף. מה הוא דתי עם האיסל כדעת אך על דעת ראשונה הוא מאדר? פיגול בשלישית, למה לי? כמה שמעלן שלו, כוונה היא כזאת. לכאורה, אני לא מבין. מה הוא דתי עם? מה הוא דתי עם? הכוונה היא כזאת. לכאורה, עלי בדי רבי מאיר אנחנו אמרנו שאם אני התחלתי במחשבת פיגול והמשכתי עליו בשתיקה, אז הולכים אחרי המחשבה הראשונה. אומר, כן, זה ודאי. אבל אם אני התחלתי במחשבת פיגול, אם המשכתי בשתיקה והמשכתי עוד פעם במחשבת פיגול, אז אולי במקרה כזה לא נגיד שדעתו על המחשבה הראשונה שלו. למה? שאם הייתי אומר שדעתו על המחשבה הראשונה שלו, אז למה בעבודה השלישית הוא היה צריך עוד פעם מחשב מחשבת פיגול? תגיד, מחשבת פיגול, ושותק, ושותק גם כאן, ודעתו על... אלא ודאי מכאן שהוא עשה דווקא את החלק הזה מחשבת פיגול, ודווקא את החלק הזה מחשבת פיגול, משמע מכאן זה שהוא שותק באמצע, זה לא על דעת ראשונה, אלא שם הוא התכוון ממש שלא יהיה פיגול, ואז אין מפגלים בחצי מטיר, כמה שמע לא, לא, כאן לא היה לו כוח. כאן הוא דיבר, כאן לא היה לו כך שתק, וכאן לא היה לו כך, כאן הוא כך, דבר עוד הפעם. אומרת הגמרא, מה תקיף לרב אשי? הוא פיגל בשלושתם לרב מאיר או רק בשתיים? רק בשתיים, אבל האמצע עדיין נמשך על דעת ראשונה. שלושתם פיגל לפרמצע. לא, אבל בשנייה הוא לא דיבר, הוא לא עשה מחשבת פיגול. הבנתי. אבל אנחנו תולים את זה, ודאי פיגול. וחכמים שחולקים... רגע, אז יוצא לנו מכאן ככה. אליבא דרב מאיר, אם היה רק שתיים, והיה פיגל בראשון ובשני עשה את זה בשתיקה מאדים,
הדעת ראשונה הוא עושה זה. לפי ראש לקיש, נכון? אבל אם הגיע לפיגול בשלישי, היית חושב להגיד לא הדעת ראשונה. למה? כי אם כן, למה הוא כאן אמר פיגול עוד הפעם? כמה שמעלן שזה באמת על דעת ראשונה, ופיגל בשלושתם באמת. אפילו אם לא ידבר? מה? אפילו אם לא ידבר בשלישית? אפילו בהם, לא, בשלישית הוא דיבר. בראשונה בשלישית הוא דיבר בשלישית. אני שואל מה הדין אם אדם עשה פיגול בהתחלה ושתי מעשים בלי, אז ידעת שם לא ידבר. אז לפי שיטת רבי מאיר, עלי בדי שיטת ריש לקיש, אז הדעת ראשונה עושה. לפי שיטת רבי יצחק בר רבי מפלגים בחצי מטיר. לפי שיטת רבנן, אין מפלגים בחצי מטיר, ולא אומרים הדעת ראשונה עושה. ולרבנן פה, אז הם ידעו בשתיים, או שגם בשתיים? ודאי שלא. בשתיים ידעו. אני בדי רבנן לא צריך להיות מפגל בהכל, הכל צריך להיות מפגל בהכל. מה, בשתיים שמה? לא, בשתיים שהוא פיגל בפועל, לפיגול, לא? אם הוא פיגל בדיבור? בראשונה ובשלישית. לא, אז זה לא פיגול, מכיוון שכל המתיר זה ראשונה, שנייה ושלישית. כל המתיר זה ראשונה ושנייה ושלישית, זה הכל הזאת, נכון? אז אם בסדרה הראשונה, בסדרה השנייה, בסדרה השלישית, הוא פיגל פה ופה, וכאן הוא לא אמר שום דבר, אז אני בדי רבנן, אין מפגלים, וחצי מתיר. וזה לא שלוש דברים? לא, לא, זה הכל יחידה אחת. הכל יחידה אחת. אומרת הגמרא, מדקת לרבה שמידי שתק קטני? אומרת הגמרא, אנחנו אמרנו ככה. מה אתה אומר לי? אתה אומר לי יפה מאוד, מתרצי. מדובר שהוא פיגל בראשונה, שתק בשנייה ופיגל בשלישית. לא כתוב שתק, מה אתה רוצה? אומרת הגמרא, אלא הרבה שיחד מעסקים, נגון שפיגל בראשונה ובשנייה ובשלישית. מדובר כאן שהוא פיגל גם בראשונה וגם בשנייה וגם בשלישית. ולא פיגל, ועדיין לא פיגל ברביעית, הכוונה, מה זה ברביעית שנתן התערוש למזבח? הוא לא פיגל. ראשונה זה הכוונה, זה הזעות שעשה בין הבדים. זה בתוך קודש הקודשים. השנייה זה הכוונה שהזעות שהוא עשה בחוץ על הפרוכת. השלישית זה הכוונה שהוא פיגל על ארבע קומות המזבח. ועכשיו, הרביעית, הוא עדיין הוא לא פיגל בזה. זה איפה שאתה מזל את זה על תערוש המזבח. מה עוד אתה עם איסה כדעת כל עושה הדעת השנה הוא עושה? מהדר פיגולה בכל חדה וחדה, למה לי? מהדר פיגולה בכל חדה וחדה, למה לי? כמה שמה עליו? הכוונה היא כזאת, אם פיגלתי, עלי בדי רבי מאיר, אם פיגלתי בראשונה ולא דיברתי לא בשנייה, לא בשלישית ולא ברביעית, אז ודאי, לפי כולי אלמה, כל מי שעושה את זה, מכיוון שזה יחידה אחת של כל הזריקת דמים, כל מי שעושה את זה, הדעת ראשונה עושה את זה, אין בעיה. אבל אם אני פיגלתי בסדרה הראשונה, פיגלתי בסדרה השנייה, פיגלתי בסדרה השלישית, הגיעה סדרה רביעית בתור של מזבח ולא אמרתי שום דבר, כאן יש צד לומר שהוא באמת לא התכוונתי לפגל, ואז מלא אין מפגלים בחצי מטר. למה? מכיוון שאם אני הראיתי שאני רוצה, מה שאני רוצה לפגל אני אומר בפירוש, אני לא שומר לעצמי שום דבר, ומכיוון שאני לא שומר לעצמי שום דבר ואני אומר את זה בפירוש, אז מה שמפורש, אז סליחה, אם כן, אם אני אומר את זה בפירוש, אז משמע מכאן שאולי ברגע שאני מגיע לסדרה הרביעית, אני ממש לא התכוונתי לפיגול, ולא הדעת ראשונה אני עושה את זה. כמה שמלן שכל העושה, מה עוד את אימא יסק לדעת כל העושה הדעת ראשונה הוא עושה? אז אם כן, מהדר פיגול הוא בכל אחד ואחדה? למה לי? אם היית רוצה להגיד לי שהדעת ראשונה עושה, למה הוא צריך לחזור ולפגל לכל אחד ואחד? אומרת הגמרא, כמה שמלן, שגם כן אומרים כל העושה הדעת ראשונה הוא עושה. שואלת הגמרא, והבן בן קטני, אתה אומר לי שמדובר שהוא פגע בראשונה, בשנייה ובשלישית ולא ברביעית. רק כתוב בין בראשונה, בין בשנייה, בין בשלישית. מסביר הזה רש"י, או קטני. או קטני, מה זה? זה או זה. זה שאלה שאין תכלית. לא, כשרק עלי בדרך שלו כלפי שאת רב מאיר. לא, אבל זה על שתי התירוצים השאלה. כן, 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 ודאי. אבל עלי בדרך לקיש, לפי שאת רב מאיר. שאין בכלל שאלה. מצוין. אומרת הגמרא. קשיא, אז כמו שאנחנו אמרנו כל פעם שנאמר קשיא, זה לא אבסולוטי, אפשר לתרץ את זה. וזה לא, ואנחנו נראה לכמה שאנחנו עדיין נקשה על ריש לקיש. אומרת הגמרא מרמור, רבי מאיר אומר, פיגול וחייבים עליו כרת. עכשיו, אנחנו מדברים כאן, אליבא דמאן דאמר שרב מאיר סובר מפגלים בחצי מטיר, דהיינו, זה רב שמואל ברב יצחק. אתם זוכרים? יש לנו מחלוקת ריש לקיש ורב שמואל ברב יצחק. אליבא דשיטת ריש לקיש, אליבא דשיטת ריש לקיש, מה אנחנו אומרים? הם מפגלים בחצי מטיר, גם אליבא דרבי מאיר. ואם כן, למה אנחנו אומרים שזה פיגול ברגע שחשב מחשבה ראשונה במחשבת פיגול וכל שאר המחשבות בשיקה? מכיוון שכל מי שעושה הדעת ראשונה הוא עושה. אבל לפי שיטת רבי, אבל לפי שיטת רב שמואל ברב יצחק, הוא סובב מפגלים בחצי מטיר, מה נפקא מינה? אליבא דרב יצחק, לא משנה אם זה היה התחלה או מסובב בסוף, תמיד אנחנו אומרים, זה נהיה פיגול. אליבא שיטת ריש לקיש, דווקא אם זה היה בהתחלה פיגול, אז הכל נמשך אחרי ההתחלה, אבל אם זה היה בסוף הפיגול, אז וההתחלה בסדר, אז זה פסול ואין בו כרת. אמר מור, רבי מאיר אומר, פיגול וחייבים עליו כרת.
אומרת, מה המחדה קראת? לא מחייב עד שיקרבו כל מתירם. הרי מתי מתחייב קראת? עד שיקרבו כל מתירם, נכון? דעה מרמור, כי הרצאת כשר, כך הרצאת פסול. הרי בעצם, אם אני עשיתי שחיטה במחשבת חוץ הזמנו, ואחר כך הפסקתי את הקורבן, אין בזה דין פיגול. אז מתי אנחנו אומרים שיש דין פיגול? דין פיגול, הכוונה דווקא שקרבו כל מתירם. אומרת הגמרא, למה? מכיוון שהגמרא אומרת בדף כ"ח עמוד ב', אנחנו ראינו את זה שם, כתוב ונרצה לו לכפר, אומרת הגמרא, לא ירצה, מה זה לא ירצה? אומרת הגמרא, כהרצאת כשר, כהרצאת פסול. כמו שלגבי הרצאת כשר, זאת אומרת שזה צריך להיות ללמוד כעל עבודת עד זריקת הדם שיהיה כמו שצריך, אותו דבר כשאני עשיתי מחשבת פיגול על דבר אחד, אז צריך עד הסוף שזה יהיה במחשבת פיגול, או במחשבת פיגול או במחשבה בסדר. אבל אי אפשר לעשות מחשבת שלא ישמע או מחשבת פסול, שלא ישמע כמובן רק בחטאת ובפסח. אומרת הגמרא, אם כן, מה הרצאת כשר עד שיקרבו כל מתירה ואף הרצאת פסול, אף הרצאת פסול עד שיקרבו כל מתירה. אז אם כן, אתה צריך, אתה מתחיל להזות את ההזעות הראשונות, מה קורה? זה צריך להיות כמו הרצאת כשר, אתה צריך למור את כל ההרצאות. אומרת הגמרא, והעקב הנחשיב בבפנים פסולה כמו דלה עדי דמי. ברגע ש... כשאני חשבתי בפנים, הכוונה, בשבע הזעות הראשונות שעשיתי בפנים, אז כאילו לא עשיתי שום דבר, כי חשבתי זה לפסול. ואחר מכיוון שזה עדיין באמצע העבודה, באמצע הסדרות, אומרת הגמרא, כמעט דלא עדי דמי, כי אדר מדי בהיכל, מה יהיה בעל מאוד הקו מדי? עדי זה זורק. זורק, מה זה, בקצר. אז בעצם ככה, כשאני התחלתי לזרוק בפנים וחשבתי מחזק חוץ לזמנו, אז כאילו לא עשיתי. עכשיו אני עושה מה זה בחוץ, מחילה מכבוד הרב, איך אני יכול לעשות בחוץ? זה מה בעלמא, כי צריך לעשות את זה בסדר נורמלי. צריך קודם כל לעשות מבפנים, ואחר כך לעשות מבחוץ. ועכשיו, מכיוון שאני לא הזעתי עדיין מבפנים, כי ההזעה שבפנים זה היה מחשבת פיגול, אז אם כן, גם אותו דבר, ההזעה בחוץ, אני חושבת הזעה בכלל, ואין קרבו כל מתירם. שואל רשי, אני לא מבין, גם לגבי, שחטתי שלא לשמע מחשבת פיגול, ידע, זה שאלה. שחטתי במחשבת פיגול, נכון? ואחר כך הזעתי, במחשבה כשרה, זה גורם לבהמה להיות קורבן. אומר רשי הקדוש, מה אתה רוצה להגיד לי? דביש למה מפגל בשחיטה הפגד דפס לבד הזרק לה, או במחשבה או בשתיקה, כיוון דפיגל בעבודה, והכוונה בעבודה אחת, ושוב להוציא במחשבת פיגול אחר, בכל אופן זה גזירת הכתוב שזה יהיה פיגול. אז אומר ככה, אם אני פיגלתי בעבודה אחת, אז שלמה, אז כל שאר העבודות, התורה אומרת לנו, תמשיך את זה הלאה כמו שצריך כדי לקבל את הפיגול. אבל אם אני בחצי העבודה פיגלתי, אז אין לך עבודה אחת מושלמת אחרון. אז אם כן, התחלתי את העבודה משבת פיגול, לא עשיתי שום דבר. אז ההמשך, זה מה בעלמא הוא מזה. למה לא להגיד שזה גם גזירת הכתוב של פיגול? לא, כן. כי גזירת, כי כשאנחנו מדברים לגבי פיגול, מדברים לגבי עבודות. אומרת הגמרא, בוא. אוקיי. אומרת הגמרא, כי יד אמרתי בכם מה בעלמא דקעדי, אמר רבא מסכחת לבארבעה פרים ובדלת צעירים. אומר רבא, מדובר כאן בארבע פרים ובארבע צעירים. אני פשוט אגיד לך שמה שאתה אומרת לי זה התירוץ של רבא, זה התירוץ האחרון. אומרת הגמרא, משכחת לבארבע פרים ובארבע צעירים. הכוונה היא כזאת, מדובר שהוא פיגל בין הבדים, בכל אחד, הוא פיגל במתנה הראשונה ונשפך הדם. עוד הפעם, שחט עוד אחד, נשפך הדם. עוד הפעם ונשפך הדם. במקרה כזה, אז אנחנו אומרים שבמקרה כזה ודאי שיש לך פיגול, כי כל אחד ואחד זה עבודה מושלמת, זה שחיטה בין אחד לשני, והפיגול הוא כל אחד ואחד בנפרד. וזה לא הזעות שבתור יחידה אחת, מכיוון שיש לך שחיטה בין אחד לשני. אומרת הגמרא רבא, אמר אפילו תימא בפר אחד בסיר אחד, לפיגול לא מרצה. אומרת הגמרא רבא, אין חינמי, גם אם תרצה להגיד לי בפר אחד בסיר אחד, לפיגול זה מרצה. גזירת הכתוב, כמו שראינו לגבי עבודה אחת, גם ראינו לגבי שאר עבודות. תראה את רש"י שאומר את מה שאתה אמרת. כי היחידי אם חשב בשחיטה, כרי לי לזריקה דם הפסול בו קרבו מטריו לרצות. לפיגולו, כי חשיב לבחצי זריקה דם ושתק בחציה, כל זמן שלא יראה במחשבה אחרת, אבי רצוי לפיגול. זה בעצם שיטת רבא. עכשיו, אחרי שגמרנו את הנקודה הזאת, אומרת הגמרא, 43, ואתה אני 47. אומרת הגמרא, איך אתה אומר לי 43? מה אנחנו אמרנו 47? בוא נראה, בוא נצטרך לספור עוד הפעם. יש לנו 16 בפנים, דם הפר ודם הצעיר, נכון? בין הבדים. יש לנו עוד פעם 16 בחוץ, דם הפר ודם השעיר, זה 32. יש לנו, עכשיו, אחרי זה מה אנחנו אמרנו? 32, יש לנו עוד 4 ועוד 7, זה יוצא 43. אומרת הגמרא, מחילה מכבוד הרב, הרי אנחנו ראינו את זה, לא 43, אלא 47. אומרת הגמרא, הקמאן דאמר מערבים לקרנות, והקמאן דאמר אין מערבים לקרנות. עכשיו יש מחלוקת, האם אנחנו מתי, אחרי שגמרתי את ה-32, אם אני לקחתי, דיינו, 16 ו-16, 16 דם הפר, 16 דם השעיר, עוד הפעם, 16 דם הפר, 16 דם השעיר,
ואני הרבבתי את זה בשביל הקרנות, ולא, אז זה 32, ואז אני מערבב את הכל, ושם עוד 7 ו-4, זה יוצא 43. אבל היא עוד 4 ו-7, אבל אם אני לא מערבב את זה עכשיו, יש מחלוקת, האם אנחנו מערבבים את זה אחרי ה-7, אחרי ה-4? אז אם אני מחברים את זה אחרי ה-4, אז יש לנו עוד 4 תוספת. נכון? למה? כי יש לך 4 דם הפר, 4 דם הסעיר. אני ספרתי את ה-4 ביחד. אז כמה זה יוצא? זה יוצא 43. אבל אם אתה עוד לא הרבבת את זה, אז אתה עושה 4 דם הפר, 4 דם הסעיר, תוסיף עוד 4, כמה זה יוצא? 47. אומרת הגמרא, אקמן דאמר מערבים לקרנות, ולכן זה יוצא, אם מערבים לקרנות זה 43, ואקמן דאמר אין מערבים לקרנות זה 47. אומרת הגמרא, ואתה אני 48, הרי ראינו לא 47, גם 48, 48, אקמן דאמר שיריים מעכבים, אקמן דאמר אין שיריים מעכבים, הכוונה היא כזאת, אליבא דאמן דאמר שאומר שיריים מעכבים, אז 48, זה 48, למה כן? תוסיף את השיריים כדי להכשיר את הקורבן. מה שאין כאן, אם מדבר מהדם, שפיכת הדם ליסוד של המזבח בשיריים, זה לא מעכב, ולכן זה מספיק להיות 47. שואלת הגמרא, מי טבעי? באמת דברים אומרים בקמיצה, במתן כלי ובהילוך. הכוונה היא כזאת. כאן, המי טבעי אומר ככה. המי טבעי אומר את זה ככה. התוספת במנחות כתוב ככה. באמת דברים אומרים שהמנחה מתפגלת בעבודה אחת. או בקמיצה, או במתן כלי, או בהילוך, שאין שם רק עבודה אחת שמתירה, אלא עבודת מתיר אחד, אומרת הגמרא באיזה מקרה, אומרת הגמרא מתיר, באמת דברים בקמיצה ובמתן כלי ובהילוך. הכוונה, בקמיצה ובמתן כלי ובהילוך, הוא יכול לפגל, וזה נקרא פיגול. אבל בא לו להקטרה, אבל בא לו להקטרה, שבהקטרה אנחנו אומרים שיש שתיים, גם קומץ וגם את הלבונה, נתן את הקומץ במחשבה ואת הלבונה בשתיקה, או שנתן את הקומץ בשתיקה ואת הלבונה במחשבה. זאת אומרת, את הקומץ במחשבה, דהיינו ראשון, מחשבת, ואת הלבונה בשתיקה, דהיינו מחשבה טובה בשתיקה, או שנתן את הקומץ בשתיקה, דהיינו מחשבה ראשונה, לא טובה, ואת הלבונה במחשבה טובה, רבי מי אומר פיגול בחייב אליו קראת. וחמורים, אין בו קראת, עד שיבגל בכל המתיר. אומרת הגמרא הקטני, מי יתת את הקומץ בשתיקה ואת הלבונה במחשבה? ובכל אופן הוא פליג, ורבי מיר סובר, שזה פיגול, למה זה פיגול? הרי אתה סובר שאליבד לשיטת רבי מיר אין מפגלים בחצי מתיר, והגמרא כאן מקשה אליבד ריש לקיש, לפי שיטת רבי מיר. אומרת הגמרא, אמר הוא כבר נתן את הלבונה. אומרת הגמרא, במחשבה חדה, הכוונה היא כזאת. במחשבה חדה, הכוונה, מה שאנחנו אמרנו, נתן את הקומץ בשתיקה, איך זה הולך... סליחה, נתן את הקומץ בשתיקה ואת הלבונה במחשבה, הכוונה היא שלא הלבונה הייתה מספר 2 במחשבת פיגול, אלא נתן את הקומץ בשתיקה ואת הלבונה כבר נתן במחשבת פיגול. אומרת הגמרא, שואלת הגמרא מיד. לא, שינת הסדר מה אני שואל? לא, תמיד, עלי בדרש לקיש, אם אתה רוצה, עלי בדרש לקיש לפי שיטת רבי מאיר, תמיד אתה צריך להגיד לי שפיגול, מתי יוצא פיגול? אחרי המחשבה פסול. לא, הפיגול, אם יש לך מחשבת פיגול ושתיקה, איך זה יוצא עלי בדרשת רש לקיש לפי רבי מאיר? דווקא שהמחשבת פיגול צריכה להיות ראשונה. אבל אם מחשבת פיגול היא שנייה, אף פעם זה לא היה פיגול. וכאן אנחנו ראינו שמחשבת פיגול הייתה שנייה, בכל אופן אני בדי רבי מיר זה פיגול. אומר, לא, זה מדובר שכבר נתן. אומרת הגמרא, שנייה, כן. אומרת הגמרא, היינו, אומרת הגמרא, אם כן היינו ראישה. בסדר, נכון, אתה צודק. אני אשנה את הגרסה ואומר, זה הכוונה שכבר נתן במחשבת פיגול. אבל זה באותו דבר כמו הראישה. ועוד, נתניה ואחר כך, הרי יש ברייתא אחרת שאומרת, ואחר כך נתן. אומרת הגמרא, קשיא, באמת זה קשה. ברוך אדוני אלוהינו. איך להבנה של הגמרא? פשוט, מה קרה לך? נתן, הרי אין סדר שצריך... ראינו את זה בהרבה מקומות. לא, אבל אין סדר שצריך לתת בהקטרה. זה היית צריך לשאול כבר במשנה. כן, לא. יש סדר שצריך לעשות קודם כל לזה, ואחר כך תבלונה, אבל אם הוא החליף, אין החינם. האוכל גרעיני דגן כמות שהם חיים, ואיך אליהם בורא פרי האדמה ובורא נפשות כמו שביארנו מקודם. אכן גרעיני דגן שעברו תהליך בישול פעמים שברכתם מי שניתנה משתנה מבחים עליהם בורא מיני מזונות. ובכך אחד מהן שלוש, הפעמים לאחר הבישול מבחים עליהם בורא פרי האדמה ובורא נפשות. בעניין זה יש חילוק בין גרעיני דגן שנתבשלו כשהם שלמים, לבין גרעיני דגן שנתבשלו כשהם שלמים, שנתבשלו כשאינם שלמים, כמו כן הדבר תלוי אם מחמת הבישול יתמעכו או שנתבקעו זה כדלהלן, ונראה נמחר נדבר על כל הנושאים האלה. ברוך אדוני אלוהינו.